היום אנחנו הולכים לעשות סרטון על ברול סטארס. נעשה סרטון עם חבר שלי, וגם מקווה שתהנו. לא בא לי לעקב את הצ'אט. התחיל המשחק הראשון. צ'אט, יאללה. הוא אמר לכם שלום, הוא אחלה גבר. אם אתם רוצים שאני יעלה גם איתכם תוכן, תרשמו לערוץ, תשלחו לי חברות ואני אעלה איתכם תוכן. אמא, שנייה, אני באמצע סרטון. שנייה. נראה לך שאני אשכח אותו, אל תדאגי. קצת מקווה שננצח כאן. וואי, הם טובים. שנייה. קצת, אני מפחד שנפסיד. אגב, היום אני הולך לירושלים, אז אני גם רוצה לשים פתק בכותל. טוב, משחק אחד הפסדנו. טוב, לא נורא, יאללה, 4 גביעים. פרגון צ'אט. יאללה צ'אט. אמשיך את הסרטון סימון של ונראה אם הוא רוצה. בינתיים אולי לא יודע, דרך כאן אתם יכולים לשלוח לי חברות. יאללה, נעשה עוד משחק צ'אט. רק שתדעו שאתם אחלה גברים צ'אט, באמת שאתם אחלה גברים. וואי, אני נגד הקדימה, בטוח.